שלום לכולם. בעזרת השם בשבוע הקרוב נקרא פרשת שלח לך. ואחד מהפסוקים שאומר את הפרשה הזה, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית. ציצית רבותיי. נגיד כמה דברים מרבותינו הקדמונים על עניין הציצית, הסגולה שלה והמעלה שלה. אומר הראשית חוכמה לרבי אליהו דיווידש, שזכותו תגן עלינו אמן, שהלובש ציצית על גופו זוכה להיות תמים. תמים הכוונה שלם, כי מעלת מצוות הציצית מועילה ומסייעת לאדם להגיע אל השלמות בעבודת השם, ואף יזכה שהשכינה הקדושה תהיה שורה עליו, שנאמר ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם. המילה לדורותם מנוטריקון לדור איתם, ועל זה אמרו בגמרא בנחות שכל הזעיר במצוות ציצית זוכה להקביל פני שכינה. ודבר שני, כתוב בספר שני לוחות הברית לרבי ישעיהו הורוביץ, בשעה שנכנס כעס בלב האדם טוב שיאחוז בידו את אחד מכנפי הציצית, ובזה יזכה שיסור כעסו מעליו. כי המילה כנף בגימטריה 150, וגם המילה כעס בגימטריה 150, ומכאן רמז כי הציצית היא סגולה נגד מידת הכעס. דבר שלישי רבותיי, כתוב בספר הגר"ן לרבי יצחק בן רבי אליעזר, בכל כנף מארבע כנפות הציצית יש 8 חוטים ו5 קשרים, ויחד עולים למספר 13 כמניין המילה אחד. ואם תכפיל זאת בארבע כנפות הציצית, הרי הכל עולה ביחד 52 כמניין המילה בן. הוא בא לרמוז לנו שכל הלובש ציצית וגופו מוקף בארבע כנפות, הרי הוא נעשה בן לקדוש ברוך הוא. דבר אחר רבותיי, שהזעיר במצוות ציצית, ככה כותב רבי רחיים ניסים יצחק פלאג'י, מי שזעיר במצווה הגדולה והחשובה הזאת הוא יזכה לכתר תורה. כי תמצא שהמילה לציצית היא בגימטריה 620, והוא כמניין המילה כתר, שגם הוא עולה בגימטריה 620. לכן רבותיי, עוד גדולה ומעלה אתה עוד הרבה. אבל הדברים האלה אמרנו אותם כדי שנזכה ביחד להפנים וליישם בעזרת השם, ולא להגיד חם לי, קר לי, ולא כל מיני תירוצים שבכלל לא מעניינים אף אחד, אלא איפה שהאדם נמצא, בין ביום, בין בלילה, בין בכל מקום, כל עוד זה לא במקלחת או במקווה, לשים ציצית, לא לוותר לשנייה ולרגע אחד על המצווה, על המעלה הגדולה הזאת, כמה שזה עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. השם יסיינו על דבר כבוד שמו, אמן.